באופן פחות או יותר רם כותב שם שמישנס מה את מלוסוי, כופר במלוסוי, יש לו בעיה בייחוס של משיח, אז יש לו בעיה בכל החולק על המשפחה הזו, יש כופר בדברי השם יסבורך, בדברי נביאוב. אז יש בעיה לחלוק על המשפחה הזו, יש את המשפחה הזאת, משפחת בייס הרב, בייס דוד, ומי שחולק על המשפחה ויש לו בעיה בייחוס, אז גם זה חלק מהעניין. לא רק שזה חלק מהעניין, לחור זה יסוד כל העניין. אנחנו הרי מכירים את השיחה הראשונה שבדבר מלכה שהרב חילק, קוציר חלק יודחס, שהנקודת העניין של משיח זה חזור אס מלכה בייס דוד. משיח זה לא סתם איזה עניין שיהיה מצב גולתי, שזה אמונה טובה ויפה, אבל לא קשור ליסודי הדת. היוד גמל יקרה אמון אצלנו בייס המשיח, זה בן אדם שהוא המשיח. והבן אדם הזה אמור להיות מלך בייס דוד, שזה בעצם דבר מאוד מאוד מעניין. שחלק מעיקרי אמונה זה להאמין באיזה מישהו שנולד כמה וכמה דורות אחרי שהיה לנו מתנתר. דוד המלך לא היה דוד המלך. מאיפה נולד, מאיפה צמח כל העניין הזה שצריך להיות מישהו מבייס דוד? אתם תגיד לי מדרשים בראשית בורא אלוקים שכבר בהתחלה כבר היה על פי דין, נו. יש מצווה של מינוי מלך, שזה מצווה ב... לא רק בספר המצווה של הצמח צדק, גם בתורה, פרשת שופטים, אז שם לא כתוב שום מילה על בייס דוד, ולא שייך שיהיה כתוב בייס דוד, כי לא היה דוד המלך אז. אז יש איזה פסוק, שהרמב"ם לא מביא את הפסוק הזה בספר יד, יש פסוק ליוסר שבט מיהודה, שיעקב אבינו הבטיח ליהודה, שמעניין שהרמב"ם מביא את כל ההוכחות שלו, העניין של משיח, שכתוב בתורה, הוא לא מביא ליוסר שבט מיהודה. וגם בלויוס יושב מיהודה לא כתוב שיהיה מזרע דוד, לדוד היו אחים, דודים, רב חייא בא משימי אחי דוד, שימי או שים או, גרסאות. וחוץ מזה, לויוס יושב מיהודה זה סיפור יפה, אבא נותן ברכות לבנים לפני שהם הולכים, שהולך לעולם, אבא אומר לו איזה ברכה, איזה פסוק, איזה תפילה, איזה הבטחה, ברכת צדיק, מתי ברכת צדיק נהיה איזה יסוד ב... בקרי הדת. הרב נתן ברכות להרבה אנשים, וזה לא חלק מהיוד ג' יקרי אמונה. ג' יקרי אמונה זה להאמין בכל מה שהרב אומר. אבל הפרט הספציפי שהרב יבטיח לא נהיה חלק מיוד ג' יקרי אמונה. אז למנם שזה נכון, ובספר הנביאים אין הדובר צורך ראי שכל הספור מלא עם הדובר זה, הרב כותב את זה על משיח, אני אומר על העניין של בייס דוד. ויוצר חויתו מגזי ישה זה דובד המלך, כמובן. ולאיחוד צועד לשתי ממלוכס, ודוד עבדי נוסי להם לא אלה, יש פסוקים מלאים שזה הולך לבייס דוד. אבל שזה נהיה עיקר באמונה, זה מאוד קשה. וחייבים לומר, כמי שהוא צריך לומר שזה לא נושא השיעור היום, שכיוון שאנחנו יודעים שמלכוס שייך רק לבייס דוד, מצד העניין של לירושה, שזה יש איזה המון שיחות שאני לא מכנס להם עכשיו, עד כדי כך שרם כותב שמישהו לא מזר בייס דוד, הוא נוכרי, קורינבר, ככה הרמב"ם כותב בספר המצוות, כמו שמישהו לא מזר אהרן הכהן, נוכרי, הוא זור לעניין של קורינבר, מישהו לא מזר בייס דוד, נוכרי קורינבר. אז יש מישהו שכתב שהרמב"ם חזר בו מהעניין הזה. כי הרמב"ם בספר יד כותב שיכול להיות נביא שמעמיד מלך משאר שבטי ישראל. אז יכול להיות שהוא חזר בו מהעניין שצריך להיות בייס דוד. שמישהו לא בייס דוד, נוכרי קורינבר לעניין המלכוס. הרב אומר שזה דויכי, כשהרמב"ם עדיין סובר שמישהו לא מבייס דוד הוא נוכרי לעניין המלכוס, אבל יש שתי מושגים של מלכוס, שוב אני לא רוצה להיכנס לזה, יש עצם המלכוס, הנהוגס המלכוס, מלך בעצם, אז יש מושג כזה שצריך להיות מלך, שזה, יש ירושה, יש דין הירושה, אבל לפי דין הירושה הוא חייב, אתה חייב לי, יש סוים תוסם עליך מלך, למען ירח יום ממלכתי הוא ובונו, ויש סיסטם של מלוך, יש מצווה של מינוי מלך, ויש יש אמונה שהולך להיות מלך שיביא לנו למצב השלם, האידיאלי של עושה דלובי, והמלך הזה זה בייס דוד לפי עניין של ירושה, אז בעצם יש כאן שלוש נקודות. אם אתם תופסים מה שאני אומר, יש את המצווה של מיני מלך, יש את הנבואה על דוד המלך, נבואה, הבטחה, ויש גם עיקר באמונה. תורה, אמונה, נבואה. פחות או יותר. זה מאוד חשוב העניין הזה שיהיה מבייס דוד, עד כדי כך שבתשובס פי רדוי לרמב״ם,
שמובא בלקוט הסיכס חלק חבזיים השיחה, גם הדבר מלכוס, על השתי תקופס, אני חושב שזו השיחה השנייה בה, בדמר שרב חילק. שם הרב מביא מהתשובס הרם, שהרם לא כתב את זה דווקא, אבל בתשובס הרם יש תשובה שמישהו אחר כתב, שהוא מביא שם שבן קזיבה, למה הרגו את בן קזיבה? על שאומר שהוא משיח, והוא לא יהיה מזרע דוד. זאת אומרת, אם אתה אומר שאתה משיח ואתה לא מזרע דוד, אז העונש לפי פר הדיר, לפי התשובה הזאת, זה חייב מיסה. למה חייב מיסה? לא יודע, לא כתוב למה, אבל כך כתוב. לפי הגמרא, לפי הרמב״ם נרג באבוינס, לפי הגמרא, כי הוא אמר שהוא מרח ודוין, ויברו שהוא לא מרח ודוין. אבל לפי מה שכתוב בתשובה הזאת, הוא לא יהיה מזרע דוד. יש היום כל מיני פלפלים שלמים שבן קזיבה היה באמת משיח, חצי משיח, היה מההתחלה שלו משיח. היום יש המון ספרים בנושא משיח וגולה, כי הרבה ככה דרש. אבל בפר הדיר כתוב שהוא לא יהיה מזרע דוד. אני לא יודע למה יש לחבדניקים איזה עניין להעלות את בן קזיבה. מצד שני, יש פירוש הברטנורה למגילס רוס, שהרבה גם הביא אותו המון פעמים, איפה שהרבה כותב שבכל דויר ודויר יש אחד מצדקוסו, ירוי לי יסגוי, לרבה מצטט גם שוזך סם סויפר, גם פירוש הברטנורה. אחד, ירוי לי יסגוי, לך מצט... לשון מאוד, סגנון מאוד דומה. אבל בפירוש הברטנורה, את החלק שהרבה לא מצטט, שם הוא כותב שבן קזיבה הויו מזרע דוד. אחרת מה שכתוב בתשובה של הרמב״ם. אז יכול להיות, יכול להיות שיש כמה מחלוקות, אנחנו נראה היום שיש היום מחלוקות בעניין של משיח, יכול להיות שיש מחלוקות, מה מזרע דוד, מחלוקות במציאס. כמובן אנחנו ידעים לנו את הכלל שלא שייך מחלוקות במציאס. אבל במציאס אנחנו רואים שיש מחלוקות במציאס. לפעמים יש מושג שנקרא מדרושס חלוקס, מה אפשר לעשות? גם סתם כל הסיפור של בן קזיבה משמע שהחבר'ה לפחות חשבו שהוא מזרע דוד. בנאדם בא ואומר שהוא משיח, לפי פר הדיר הוא לא יהיה מזרע דוד. אבל סמכו עליו, זאת אומרת בהתחלה בנאדם מגיע ואומר שאני המשיח. יש כאן שאלה יסודית כאן. וצריך שיהיה לו ייחוס, כן? ביס דוד זרע שלמה. נו, אז מה הוא צריך להוכיח שהוא מזרע דוד? הוא צריך ללכת לחבדים פה למצוא איזה מגילס יוחסין שהמציאו עד הדובד המלך שלאו דווקא שמגילה הזאת בכלל נכונה, מלא עם פיקפוקים. הוא צריך להמציא איזה מגילה. היום ברשי של חיטה של היום כתוב שוויסיאלדו על משפחו יסם לא מדובר בביאס המשיח, מדובר בראש חודש עיר, מישה רבנו אמר למנות את עם ישראל. אז כל אחד צריך להגיד באיזה שבט הוא. זה לא מספיק להגיד איזה שבט הוא. הביאו חיטה של היום, ספרי יוחסן ועדי חסקס לידוסם. היה צריך להביא איזה ספר, גם עדים חסקס לידוסם, אני לא יודע אם צריך להיות עדים לראות איך שהילד יוצא מהאימא, לא, עדי חסקס לידוסם, כך כתוב. חזוקה. על משיח לא כתוב מה הוא צריך לעשות, איך אני יודע שהוא משיח? אבל איגרס תימן יש מעניין שהרמב"ם כותב, שהאויסס ומויפסם שיעשה הם הרי על המיתס ייחוסי. ואדם בא ואומר שהוא משיח, אם יעשה אויפס, זה יוכיח לנו שהוא מבייס דוד. אבל אנחנו יודעים שזה לא מתאים עם ספר היד, שהרמב"ם כותב שהמשיח לא צריך לעשות אויסס ומויפסם. יש לנו עוד בעיות לתווך את האיגרס תימן, עוד מעט נעשה שתי רמב"מים כאן. פיצול אישיות. שאלה טובה, איך לתווך. אז יכול להיות שהרמב"ם לא מתכוון אויסס ומויפסם, הוא לא מתכוון אויסס ומויפסם, הוא מתכוון הנהגה פלאית. אפשר לתווך. אז שם הרמב"ם כותב שהוא לא צריך להביא שום הוכחות. ולחור הסיפור של בן קזיבה, ההוכחה הכי גדולה, סמכו עליו שהוא המשיח, אחר כך בדקו וראו או שהוא לא היה מרח ודוין, או שכתוב בפר הדיר שראו שהוא לא מזרע דוד, התברר להם שהוא לא מזרע דוד, וקטלו והרגו אותו. זאת אומרת שאפשר לסמוך עליו בלי שהוא יוכיח. לדידי היה איזה ויכוח שלם, היום יש בבני ברק הרב חיים קניאבסקי, התכתב עם איזה אברך אחד בעניין של ייחוס של בכלל בכל נושא של השיעור שיום על מזרע שלמה. אברך ליטאי, לא חבדניק. חושב של ליטאי. וגם בנושא של ייחוס של המשיח, איך משיח צריך להוכיח את הייחוס שלו? אז יש איזה אברך שמאוד אכפת לו העניין הזה, אני לא יודע למה. יכול שהוא חושב על עצמו, אני לא יודע. הוא התכתב עם רב חיים קניאבסקי, רב זלמן חמי גולדברג, עם כל מיני אנשים. גם חבדניקים.
איך אני יודע שהוא משיח? אני לא יודע, אני לא, אין לי כאן הוכחה ברורה בנושא, אבל לדידי נראה שיש מושג של סויקלם וסויפן על החזוקס. בנם, יש אישה, בנו כורח אחר, אנחנו סומכים שזה הבן. מדובר על סקילס רייפ, נותנים מיסס בזדן, בלי להוכיח שום דבר, כי זה מוחזק. זה מוחזק ככה. אז לחור, אם אדם, אם ים המלך מייס דוד, לא כתוב בשום מקום שהוא צריך להביא ספר יוחסן להוכיח שום מייס דוד. אם הבן אדם מוחזק, מקובל בעולם שהוא מבייס דוד, איך יודעים בכל שבט, מישהו נמצא, היה איסו שלו, איסיסו נחלו, לא איסו הדור, אסור להם מתחתם משבט לשבט. אז לפני חתונה, תביא את הספר יוחסן. היום ברש"י כתוב כן שהביא ספר יוחסן, בכלל בכל דבר אחר לא מוצאים כזה דבר שעושים כזה בר יוחסן רציני. אני, בפשטוס, יש חזוקה, מוחזק שהוא המשיח. פעם זה המיימר המוזגי קצת ארוך. נחזור לנה, יש, אז צריך להיות מבייס דוד, אז הרמב"ם בשלוש מקומות כותב שצריך להיות גם מזרע שלמה, גם בפירוש המשנה. אה? שום בייס דוד? אני לא עניתי על השאלה ממש. חלק מהעניין של מיני מלך, לא, אין לי תשובה ברורה. אז זאת אומרת, העניין, בוא נגיד בצורה זמן אחר, העניין של משיח זה מלכוס, ומלכוס זה בייס דוד. אבל אמנם זה השורש העניין של מלכוס שזה בייס דוד, זה פשוט זה הפתוחה, זה לא... לא כתוב בתורת משה רבנו שחייב לו שיהיה מבייס דוד, בפועל זה מבייס דוד. אבל יש עוד מושג שצריך לו מזרע שלמה. מזה שהוא מזרע שלמה, זה מה התחלת להגיד בפירוש המשנה ביסוד י"ב, באיגרת תימן, אי אפשר שלא יעמוד איש שלא יהיה מזרע שלמה ויקבץ אמונותינו, חייב שיהיה מזרע שלמה. והרמב"ם כוסף בתורה ושונים בנביאים ושונוש בכסובים, סליחה, לא תורה נביאים וכסובים, כוסף ברמב"ם ושוני ברמב"ם ושונוש ברמב"ם, גם בספר המצווס, לא יסס שין סמך בייז אני חושב, ממש קרוב לסוף, גם בפירוש המשנייס, גם בגרסטם, בכל אחד מהם כתוב שמזרע שלמה, איפה הרמב"ם לקחת את הדבר הזה? דבר מעניין, הרמב"ם רצה לקחת שלמה המלך לעשות אותו גדול, החליט שהוא מזרע שלמה. בגמרא זה לא כתוב, בש"ס לא כתוב, הרמב"ם כך כתב, בספר יד הרמב"ם גם לא כתב את זה, וכמה פעמים מופיע ברמב"ם עניין של משיח, של מלכי בייס דוד, זה לא רק בכל הלכות מלכים חסר העניין הזה, כמה פעמים כתוב על מלכי בייס דוד, על ההמשך של מלכי בייס דוד, גם בסוף הלכות מלכים כשדובר על משיח, גם בהתחלת הלכות מלכים כשדובר על עניין של מלכי בייס דוד, גם בהלכות תלמוד תורה, גם בהלכות תשובה, כתוב על כסף מלכוס, בהלכות תשובה כתוב שיהיה מלך שיעמוד מזרע דוד, גם לא כתוב בזרע שלמה. פשוט הרמב"ם בספר יד שתק מעניין של שלמה. אבל בשלוש מקומות הללו הרמב"ם כן הביא את זה. אז יש כאלה שרצו להגיד שהרמב"ם חזר בו. היה רב מאיר דון פלוצקי, הכלי חמדו, כתב ספר חמדס ישראל, ושם הוא כתב שהרמב"ם חזר בו, שהמשיח לא מזרע שלמה. לכן הוא לא הביא את זה בספר יד. ולמה, מה הסברה שלו לחזור בו? אז הוא טוען שחזר בו בגלל שאימא של שלמה המלך גיירס. סליחה, לא. אשר האימא של רחבעם, נעמה המוינס, גיירס. אז זה פסול, אז רחבעם פסול למלוכה. מילא הוא פסול, אם זה רגיירם, אז בעיה הוא לא יכול להיות משיח. לא יכול להיות מלך בכלל. זה לא פשוט. הלכתית אפשר לדכך מכלכם דקן. יכול להיות ש... בעיה של יוחסן שם, הנוי דיבודו טוען שגר אסור לו להיות מלך, ואף אמינו, בירושו הוא כן יכול להיות מלך. כל שכן, כאן מדובר לא על, על צצה של צצוי צצוייו. אבל ככה כליכם טוען, מאוד קשה להגיד שהרמב"ם חזר בו, מאוד קשה להבין למה הרמב"ם לא מביא את זה בספר יד. הרמב"ם כותב משהו שלוש פעמים. והוא כותב בתוקף, וכותב, יש מי שחולק על העניין הזה, יש עניין של כפירה. אתה יכול לדחוק שהרמב"ם מתכוון, חולק על העניין הזה של בייס דוד, לא על הפרט של זרע שלמה, אבל מאוד לא סביר. גרס טיימן גם הרמב"ם כתב יותר מאוחר בחיים שלו. יש שוב שהרמב"ם כתב לעיר מרסייל, מרסיילה, איך קוראים לזה? שרוב הדברים מתאימים מגרס טיימן, שהוא כתב אחרי ספר יד. בכלל, להגיד שמישהו חזר בו, זה מאוד קל. אם יש לך בעיה, תגיד שחזר בו, וזהו. אבל על פי כלל ההלכה, לא אומרים שמישהו חזר בו, אלא במקום הכר גמור. אז יש טוענים שהרמב"ם לא הביא את העניין של זרע שלמה, הוא לא היה צריך להביא את זה. סיפורים, הרמב"ם לא מביא סיפורים. בפרט שזה סיפור... הוא...
נשאר מישהו בעולם חוץ מזרע שלמה. כי כתוב שעשה... למדנו את השיחה של... חוץ נשאר ילד קטן, יויש... התשובה הזאת לא מתקבלת. שמוי שמשנה זה לא ספר היד זה בחיר באגב, יש בחיר נקבע באגב, זה הגדר של משיח. זה שלמה, יש גם סיכה בחיר, זה בסדובד, זה על די שלמה, אבל זה טכני, עובדתי, זה דרך שלמה. אז זה לא חלק מהגדר הלכתי. עד כדי כך שבשיחה של תולדות נובל, שיש לנו כאן לציטוט הראשון, שם הרב מביא, וורט, הרב לא כותב שהרבל ולבריסקי אמר את זה, כי את הרבל ולבריסקי אפשר לצטט בשיחות. אבל זה בעצם מה שהרבל ולבריסקי אומר. שלמה בת שבע אמרה, יחי אדוני המלך דוד לא אילם אחרי הכתרה של שלמה המלך, פתאום היא ניתה משיחיס להגיד יחי. וכל החיים היא לא אמרה יחי, כי עכשיו יש ניצחיס למלכס בייס דוד. עד שיש שלמה, כל העניין של המשיח צריך להיות דרך שלמה. אז עכשיו, אחרי שהיה עכשיו ויכוח את מי להכתיר, כן להכתיר את שלמה, לא להכתיר את שלמה, ודוד המלך הסכים, אז עכשיו יהיה המשך, יהיה יחי אדוני המלך דוד. ממש את המילים שאני אמרתי, אבל זה מרומס כאן בציטוט הראשון של תולדות נובל, שהנצחי של מלכס בייס דוד, זה מזרע שלמה. יש שיטה אחרת, שאסור להתעלם מזה, כי זה בזוהר. בזוהר כתוב, שמשיח בא מזרע נוסן בן דוד. אם מידי משיח או חפצי בו, כך כתוב, ושם חדש, חפצי בו. אבל לא כתוב שמשיח יש לו אמא בשם חפצי בו. גם מנשה, הרשע, המלך, התחתן עם איזו אישה בשם חפצי בו, בלי קשר למה שאנחנו מדברים. אבל בזוהר יש איזה חפצי בו אחר. משיחו, מיסיס. גברת חפצי בו, איצה דנוסן בן דוד. אז כל המפורש הזוהר מיד עושים מסיפור שלם, מה? נוסן? צריך להיות משלוימה. יש איזה מקובל בכלל ישראל שצריך להיות מזרע שלוימה, הם לא מביאים את הרמב״ם. אבל יש מדרשים, שדווקא שהשיטה של הרמב״ם מאוד מתאימה מהמדרשים, יש המון מדרשים שיהיה גם מויה ואמון, זה התחלה של בייס דוד. מויה ואמון שהיו עם לויט, אז ממויה נהיה רוס, ומאמון ינה מאמון, שזה רחב מזרע שלמה. יש מדרשים כאלה שכנראה הרמב"ם לקח את זה במדרשים הללו. אני אפסיק, יש משהו מעניין, שיש כאלה שטוענים שהסיבה שהרמב"ם הדגיש כל כך הרבה פעמים שהוא מזרע שלמה, למה לא כתב מזרע רחבם? ולמה לא כתב מזרע אביו וכל הדורות שם? שמע, אפשר להגיד את כל המגילס יוחסן. המדרש אומר שמענני, השם של המשיח זה ענני, ארום ענני שמיה, שבעה דורות אחרי שלמה המלך.
ובשיחה, שרב, אחד השיחות שהרב מביא, אני חושב שיש זה, יש לנו את זה כאן, של אמור, של שבוע שעבר, זה כבר שופני שבועיים, אין לנו כאן, שהרב שם מביא, שהמקור של הרב מביא, הרב מביא את המדרשים שם כתוב מזרע שלוימה. אבל למה הרב מביא רק שלוימה? למה, סליחה, הרב מביא רק שלוימה? יש כל מיני דורות. זאת אומרת, חשוב כאן שיש שלוימה באיזושהי צורה. הרב שואל בי, יש כל מקומות שהרב שואל על העניין הזה, למה הרב כתב רק שלוימה, למה הוא לא כתב רחבעם, למה הוא לא כתב רק שלוימה, לא לכתוב דוד. אז אנחנו נדע מאיפה זה. הרב מדבר על זה כמה פעמים, בדרך כלל הרב ענה את זה על פי חסידס, לא על פי ניגלה. גם באמר הרב מדבר על פי חסידס, העניין של שלוימה, העניין של שלימוס, של שולם, של חוכמה. אבל... יש טוענים שהרם כתב זרע שלוימה, פשוט היה לו עניין להוציא מאמונת הנוצרים. שבכלל, הרבה דברים ברם, יש ספר שבחדר של הרבה, שכתב איזה אפקוירס, אבל זה נמצא בחדר של הרבה, הרבה היה צריך להעלות את הנשמה שלו, שהוא מביא את הכללים של ספר הפויסקים. יש לו שיטה שלמה שהרמב"ם, כל מה שהוא מביא, זה לא... הרבה דברים שהרם מביא זה לא הוציא מדעס הקרויים. כל פעם שרב פתאום מתחיל להביא פסוקים והכל, כי רוצה לצאת נגד הקרויים. יש שיטה שלמה, הוא כותב. אז כאן בעניין הזה, הנוצרים טוענים בספרים שלהם, שאויסאי שהוא מזרע נוסן בן דוד. אל תשאל, יש להם גם סתירות מזרע שלהם, מזרע נוסן, תלוי איזה ספר שלהם, לא רוצה, זה לא השיעור לברית החדשה חס ושלום. יש להם גם סתירות, בסדר, נו. יש להם גם מגילס יוחסינס שהם המציאו. קיצור, אז הרם כתב זרע שלוימה, הוא רצה להדגיש, אחרת הרם לא, בדרך כלל לא מביא מדרושם, הרם רצה להגיד שזה לא אויסא איש. אבל מה שעל הסוד, מה נעשה לחיסיינים בים שידעו בבו, שהזר הולך לפי השיטה, לחס ושולם של הברית החדשה. הזר כתוב שהוא מנוסם בן דוד. הרמק, רב חיים ויטל, החידו, כל המפורש הזר. והרב מציין לזה, אנחנו לומדים את השיחות ואנחנו ממשיכים הלאה. כתוב, ועין במפורש הזוהר, הערה של הרב בלקוט הסיכס, ועין במפורש הזוהר, דף קוף יוד, יש כמה זוהרס. הרב מציין רק לזוהר אחד, ששם המפורש שמדברים על זה. הזוהר שהרב מציין, שהזוהר שאומר, שיש הבדל בוקום, בשכבה וקומה בין, לא, בין הבחיר לעצירו, שתי הבנות של לויט. ואחד מהם כתוב, עם וו ואחד בלי וו. קיצור מה שהזוהר כותב, שממויוב יצא העניין של משיח, מנעמו לא יצא העניין של משיח. מאמו לא יצא משיח. אז מתאים מזה שזה לא משלוימה המלך, נו. כי רחבעם הוא בן, תפסתם כן שלוימה המלך את חתן עם נעמו. מזה נהיה רחבעם. מזה השושלה של בייס דוד. זרע שלוימה. אז אמו כתוב לא יהיה משיח. אז המפורשים יש להם סיפורים שלהם עם הנושא הזה. האמת שיש גם מדרשים שאומרים ככה, יש ספר שנקרא ספר זרבובל. Okay, יש כאלה שמפקפקים בספר הזה, אבל יש ספר שם כתוב, יש המון מדרשים שכתוב שהשם של משיח זה מנחם בן עמיאל. אותו שם שמובא בזוהר. שהוא בא מזרע נוסן בן דוד. הזרע שלמה זרע נוסן, יש לנו כאן בעיה, יש כאן שתי בעיות, דבר ראשון שאלה טכנית. דבר שני, זה לא יכול להיות מזרע נוסן, כי הרי הזכרנו שיויוש... שכל זרע המלוכה, כולם נהרגו, נשאר רק זרע שלהם, בכלל לא, לא קיים נוסם בכלל. אז בסדר, אין להם בעיה עם זה, כי הם מספרים את הסיפור בצורה אחרת. שכל זרע המלוכה נהרגו חוץ מיויש, ויויש היה מזרע נוסם. וכך כתוב בספרים שלהם, יש ספרים חיצוינים, לא ספרים של הנוצרים חס ושלום. ספרים יהודים שנקרא ספרים חיצוינים, ספר איטים, מויר עיניים, יש ספר שנקרא מויר עיניים. שהרב מביא באחד השיחות, בחלק הזו, שיחה על חנוכה, שידוע שגדוי לישראל שם שאלה על הספר הזה. ספר רב זרם בן הדומים, ספר שהוא שנוי במחלוקת. אבל מוזכר בלקוט הזיכס. לאו דווקא לחיב, אבל מוזכר. אז במאיר עיניים מביא מספר ראיתם, רבי ידידר אלכסנדרי, ספר שהיה ביוונית ותורגם לעברית. שם כתוב סיפור שלם, וכל הסיפור שנשאר יויש מזרע נוסן. וזה הנוצרים מאוד תואם מהשיטה שלהם, אבל זה כתוב בזוהר. הבעיה שזה מדרש, והסדר הדוירס שהוא ספר מקובל גם הביא את זה. סדר הדוירס כותב שנשאר נוסן, שיויש היה מזרע נוסן. אבל מה אני יכול להגיד לכם? אני מכיר את התנ"ך הישנה. ובתנ"ך כתוב על יויש שהוא מזרע, לא מזרע נוסן, כתוב את הדורות שם, בן אחזיו,
זה פשוט לא תואם, אני לא יודע. אני יודע שבגמרא בדרך הרבה פעמים מפרשים את הפסוקים מדברי היום בכל מיני מדרשים. אז יש כל מיני ספרי מגילס יוחסם מדברי היום ומפרשים את זה בצורה אחרת. אז יכול להיות שחז"ל יכולים לפרש את זה בצורה אחרת גם. אבל פשט שסקסוב משיויש ומזרע שלוימה. זה הצינוק כבר נפתח לפניך, ולכן אתה יכול לחדש את זה. יש כאלה, יש מפורש הזר שטוענים, הרמ"א כותב, הוא סותר את עצמו, אבל הוא כותב, במקום אחד הוא כותב, ששלמה המלך קלקל בנשים, בזהב, בסוסים, כל הדברים שאסור לעשות. כיוון שהוא קלקל, אז אחרי לקחו ממנו את המלוכה. וזה בעצם משהו מבזור במקום אחר ככה, ששלמה המלך היה לפגם, קיצור, זה כבר לא שלמה המלך. חרמה כותב, רב חיים וטל גם משמע ככה. הוא כותב על הזוהר, משמע שהמשיח לא יהיה מינה מהמוינס. אז בהערות על הזוהר כותב משמע, בלקוט יותר אל האריזה, רב חיים וטל כותב, שכל המלאכים, כולם מגיעים ממויב, מה שאין כן מאמוין. כותב, מה שאין כן מאמוין, זאת אומרת שהם לא מגיעים משם. אתה יכול לדחוק את זה שהוא מתכוון שכולם מגיעים, כאן מגיע רק שלוים, לא יודע, אפשר... אז הרמ"א מפנה כותב, אני חושב שלא הראשון שכותב את זה, שיכול להיות שהם התחתנו אחד בשני. ככה נהוג בבית הרב, שמתחתנים בבית הרב כל הזמן. אז יא, ואפשר שהשחתנו זה בזה, בקיצור זה גם נוסן וגם... כן, רב חיים וטל לא פירש ככה, הרמ"ק לא פירש ככה, הרבה המון מקובלים לא פירשו ככה, אפשר לפרש ככה. רב ראובן מרגוליס היה יהודי מקורי, הספרן בירושלים. רובי מרגוליס אומר אז ההברקה המקורית, הוא אומר שלמי איזה שם זה חפצי בו? הוא אומר שאשתו של... ולמה זוהר אומר איצי דנוסון אימא דמשיח הקרא לשון מסורבלת כזאת. אז הוא כותב ששלוימה המלך עשה ייבום עם חפצי בו. ולכן נקראת חפצי בו מלשון לא חפצתי לקחתו, שהוא כתוב בייבום. צד הקיצור, אבל הבעיה הגמרא אומרת שמלך בסדובד אין להם אסור לנו לעשות ייבום. אז הוא, יש לו גם איזה פלפול הזה, שהפלפול הזה לא עומד במבחן ההלכה. אבל בשביל הברקות אפשר להגיד פלפולים גם שהם לא עומדים... כל השיטה של רובי מרגוליס לא הולך לפי שיטת חכם, הולך לפי שיטת רבי יהודה. שבשביל מצווה היה מותר לו לייבם, אני לא יודע איזה מצווה, אולי המצווה של... שיהיה לנו שיעור היום, לא יודע. איזה מצווה לעשות שהזוהר יהיה מתאים. קיצר היה שם ייבום בין שלוים, הצד של שלוים והצד של נוסן, הכל הסתדר.